רובנו חושבים שפרטי זה טוב וציבורי זה רע. למה אנחנו חושבים ככה? כי כלי התקשורת הפרטיים שטפו לנו את המוח. בסופו של דבר, האמת היא שציבורי חשוב לכולנו יותר. הנה דוגמה. אם אדם מתעשר, יש לו וילה ויש לו בריכת שחייה ויש לו חצר, יש לו איפה לעשות מנגל בשבת. רוב הציבור לא יתעשר. איפה הוא יעשה את המנגל שלו? בגן הציבורי. כשאני התחלתי להיות עיתונאי, זה היה לפני המון שנים, 25 שנה, הכי פחדנו מהצנזורה של המדינה. אמרנו שאם ימכרו את כלי התקשורת לאנשים פרטיים ואלה יתחרו זה בזה, אז יהיה חופש מוחלט ונוכל להביא את העיתונות הכי טובה שיש. בפועל, מה שקרה זה בדיוק הפוך. כלי תקשורת מסחריים מונעים אינטרסים כלכליים ולא מוסרים לנו את המידע שראוי שנדע.